אתה הורס כוכבים גדולים, אבל אתה לא מסוגל לטפל באדם קטן, פריז? אתה? מי אתה בכלל? מי אני? אתה מכיר אותי כבר זמן רב. אני הסייני שבא מכדור הארץ כדי להיפטר ממך סופית, פריז. בדרך כלל יש לי לב רחום, אבל עכשיו בגלל הזעם הנוראי הפכתי ללוחם האולטימטיבי. סופר סאי האגדי סון גוקו! אתה הרגת המון אנשים חפים מפשע, וכמו שהבטחתי אתה תשלם. קקאוטו, האמת היא שהיכולת שלך מרשימה. אני לא הצלחתי לעמוד בפני קיטבו אפילו 5 דקות. רק אתה תוכל לנצח אותו, ואתה מספר 1. קקאוטו, בפעם הראשונה שנפגשנו הגעתי לכדור הארץ כדי לכבוש אותו. איך יכולתי להפסיד ללוחם נחות שכזה? אני מספר 1 ביקום! אני הכי חזק! אתה ניצחת, אבל אתה תשלם על זה! אני אנקום בך! מאותו יום התעניינתי אך ורק בנקמה. קראתי לך קקאוטו, שפירושו 0, ושנאתי אותך. לפי האגדה, הסופר סאי מתגלה באחד מתוך 1,000 איש. אם האגדה נכונה, רק לי היה סיכוי להפוך לסופר סאי. לוחמים ממעמד נחות לא יכולים להפוך לסופר סאי האגדי. ולמרות זאת אתה הפכת לסופר סאי. אני לא מבין איך זה ייתכן. איך יכול להיות שהוא הלוחם האגדי? האם הוא באמת סופר סאי? הגוף שלי התמלא זעם נוראי. רציתי להיות סופר סאי היחיד. התכוונתי לעשות זאת בכל מחיר. אני נשבע לעשות כל מה שביכולתי כדי לחסל את קקאוטו העלוב הזה. עשיתי כמיטב יכולתי, אבל אתה ובנך ניצחתם אותי פעם אחר פעם. כל תושבי כדור הארץ אהבו אותך ושנאו אותי. בסוף הבנתי שמקור הכוח שלך נובע מרצונך להגן על עתיד בני האדם שאתה אוהב כל כך. ניסיתי להיות כמוך, אבל גם אשתי ובני לא מילאו את ליבי באהבה. אתה נלחמת בשם האהבה, אבל אני נלחמתי בשם הגאווה, ואתה תמיד ניצחת. ניצחת את כל האויבים, ואני קינאתי בך כל הזמן. ובסוף הבנתי שאתה לא נלחם כדי לנצח, אתה נלחם כדי לא להפסיד. אתה נלחם כדי להגדיל את גבולות הגוף והכוח ולהתנסות בעוצמה אינסופית. אתה נלחם לשם ההנאה, ולכן אתה מרחם על האויבים שלך ולא משמיד אותם בתחילת הקרב. וזאת הסיבה שתמיד חמלת עליי ולא הרגת אותי. אבל הפעם עליך להבין שהקרב הזה הוא קרב על עתיד היקום. אם לא תנצח, אתה תמות.